השירות המטאורולוגי, שלום. שלום, יש לנו פעילות מיוחדת לחג בגן הלאומי. תוכלו לפזר לי שניים, שלושה ענני נוצה יפים? אנחנו, ברשות הטבע והגנים, נעשה הכל כדי שתהנו מחוויה מושלמת בפסח, עם מגוון פעילויות היסטוריות לכל המשפחה. הכניסה למנויי מטמון חינם. למידע על הפעילויות, חפשו אותנו בפייסבוק או באתר. רשות הטבע והגנים. Reckless nights you regret. Someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of these good old days. I was thinking about the band. I was thinking about the fans.